את היסוד של כל הלימוד אצלנו זה שיש בנפש, יש לנו כוחות נפש שהן הספירות העליונות, ויש לכל כוח, יש לו הפנימיות שלו, כמו שעכשיו דיברנו על האמונה והרבה מהכוחות הפנימיים אנחנו הזכרנו הרגע. הפנימיות של החסד, הפנימיות של העולה זהירה וכך הלאה. אז התרשים הכי בסיסי אצלנו, שזה ביקשנו בהתחלת הלימוד לפני שנה וחצי, שיצמו את זה, זה לראות את ה-13 כוחות הפנימיים, שמה הם? מתוך הכתר יש אמונה, טען וברצון, גמולי שין שבכתר, אחר כך המוחין, חבא, זה ביטול, שמחה, ייחוד. ביטול זה פנימיות החוכמה, שמחה, פנימיות הבינה, ייחוד, פנימיות הדעת. אחר כך זה הולך בשלישיות. אחר כך השלישייה של המידות העיקריות, חסד, גבורה, תפארת, אהבה, יראה, רחמים. אחר כך השלישייה שהכוחות הטבעיים המוטבעים בנפש, נצחות יסוד, הפנימיות שלהם זה ביטחון, תמימות ואמת. אמת במשמעות של לאמת אבל להגשים דבר. ואחרון האחרון חביב המלכות, הפנימיות השפלות. אז יש לנו אמונה, תענוג, רצון, ביטור, שמחה, ייחוד, אהבה, יראה, רחמים, ביטחון, תמימות, אמת, שפלות. זה צריך להיות מאוד מאוד חלוט בנשמה. עכשיו, איפה זה כתוב המקור שזה? זה בספר שלנו, סוד השם, יראה בהתחלה. ושם יש רמז יפהפה שעושים את החשבון של כל ה-13 מידים האלה ביחד. זה יוצא צלם, שזה 160 פעמים הוויה, צלם השם. כלומר, מי שיש לו את כל הכוחות האלה, הכל בגלוי, אז הוא משלים, הוא מגלה את הצלם של השם שבו הוא נברא. בתורה כתוב צלם אלוקים, אז אנחנו מסבירים שצלם אלוקים זה החיצוניות, אבל השמות הפנימיים האלה זה הפנימיות. עכשיו, המספר הזה 4,160. זה החשבון של כל הספירות הפנימיות. עכשיו, המספר הזה הוא 5 פעמים 8, 3, 2. 832 זה לב פעמים הוויה, או כבוד, לב וכבוד זה אותה גמטריה. וזה שווה ארץ ישראל. מה שעיקר לעשות בקבלה של ארץ ישראל זה לב הוויה. זה גם פנימיות, במעשה בראשית כתוב לב, למד בית פעמים שם אלוקים, שזה המקור של למד בית נתיבות חוכמה. אז שבששת ימי בראשית בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ וכולו, השם אלוקים חוזר, ורק השם אלוקים, אין שם אחר שם. השם אלוקים חוזר במעשה בראשית 32 פעמים, לב פעמים. עכשיו זה לגבי כללות הבריאה, אבל כתוב שבתוך כל האלוקים יש הוויה. זה גם גמטריה, אלוקים שווה 86, הוויה זה 26, מה ההפרש ביניהם? 60. מה זה 60? 60 זה כלי, המילה כלי. אז מה זה אלוקים? אלוקים זה כלי הוויה, זה כלי שמקבל את השם הוויה, הוא כלי. האור זה הוויה. מה שיוצא שיש זיקה בין ארץ ישראל לבין הכוחות הפנימיים של הנפש. לכן אפשר בהחלט לומר כל אחד מהכוחות שזה דבר שמתגלה בארץ ישראל. דווקא יותר מחוץ לארץ. איפה זה מקום האמונה האמיתית של היהודי? איפה היהודי יכול לגלות את האמונה שלו בשם? כמו שצריך, בארץ. אז אם כן, אפשר לומר שארץ ישראל זה ארץ האמונה. וכמו שאפשר לומר ארץ ישראל שהיא ארץ האמונה, אפשר לומר שארץ ישראל זה ארץ התענוג. זה הכי כיף להיות כאן.
למה נקרא שמה הארץ? בגלל שהיא רצתה לעשות רצון קנה. אז ארץ ישראל ארץ הרצון. פה מקבלים רצון לעשות את רצון השם. חוץ לארץ זה רצון אחר, רצון זר. על מקום של הרצון לעשות מה שהשם רוצה, זה ארץ ישראל. ארץ הרצון. איפה אפשר להרגיש ביטול אמיתי לשם? גם בארץ, זה ארץ הביטול, איפה צריך להיות שמח. תחת אשר לא עבדת, השם הלוקח בשמחה וטוב לבב. בארץ ישראל, ארץ השמחה. איפה אפשר להתייחד עם השם או לייחד את כל הדברים עם השם? בארץ. איפה זה, איפה אפשר לאהוב את השם ולאהוב את ישראל ולאהוב את התורה וכל מה שיהודי צריך לאהוב, זה ארץ האהבה. ארץ ישראל זה ארץ האהבה. איפה היראה האמיתית, הטהורה, יראת השם טהורה בארץ, ארץ היראה. ככה כולם, זה ארץ הרחמים וארץ הביטחון וארץ התמימות וארץ האמת. אמת מארץ תצמח, זה הולך על ארץ ישראל. זה גם ארץ השפלות, בגלל ששפלות זה מידת דוד המלך, שהוא אחד מהנשמות שלא רצה אף פעם לצאת מן הארץ. והוא אומר, והייתי שפר בעיניי, סימן שיש משהו בארץ ישראל, שזה ארץ השפלות. של דוד, של המלכות. אז אם כן, זה רק כדי קצת לסבר את האוזן, שנבין שכל מה שאנחנו לומדים, כל הכוחות הנפש הפנימיים, כל האורות של הנפש, זה הכל מתגלה כאן בארץ. זאת אומרת, יש הביטוי בספר התניא שצריך להגביר את חיבת ארץ הקודש. את כל יהודי יש לו חיבה, וגם דיברנו קודם על המילה געגועים, שזה פנימיות הרצון. יש לו געגועים וחיבה מיוחדת לארץ ישראל. כדי להרבות את זה, אז צריך להתבונן באמת שכאן זה המקום של האמונה, וכאן זה המקום של התענוג ושל הרצון. כל מה שלא רוצים, כל כוחות הנפש.